מה שיש לנו את המסלול, אה? מה שבעצם קורה זה שהתחלנו עם התנהגות לא רצויה. עכשיו, הבן אדם אומר את התנהגות לא רצויה. אני אומר, ההתנהגות שלך לא רצויה, מאיפה היא נובעת מתוך? מצלם? כן. אני מגוון שתי הספרים. ככה זה מצלם? כן. בסדר? כן, אבל כשהוא יושב... קצת לבן. הנה, הוא יושב ולא רואים אותה. רואים, רואים. רואים? רואים, אותי? כן. אז... אוקיי, אתה יכול לחזור לשם? את הכל אבל לא רואים. רואים. יכול לחזור לשם? אוקיי. אז בוא תתחבר שוב פעם לחלק הזה, שהוא בעצם, המטרה שלו זה לא לפסס את החיים, זה חיבור להיות יותר טוב. ואני שאלתי אותו אם הוא רוצה דרך שבה הוא יוכל לעשות גם את זה וגם את זה בו זמנית. מה אמרת שהוא שינה את הצבע? כן. מה זה אומר? הוא היה כזה צבע בהתחלה סוג של כחול ירוק כהה. זוכרים שהחלק הראשון הוא אמר שהוא תחושה? ועכשיו יש פה חלק שהוא יותר ויזואלי. נכון? יש משהו יותר כהה? עכשיו פתאום הוא משתנה לגוונים של זהב ורוד. וואו, אז עברנו מצבע כהה לצבע של זהב ורוד. מדהים. אוקיי, מה שעכשיו אני רוצה שתעשה, ברגע שיש לי הסכמה מהחלק לשינוי, אז אני עכשיו רוצה לתת, אני לא רוצה לשפוט את ההתנהגות הישנה שלו, להגיד היא פחדנית או היא לא טובה או היא מעיקה, או... אלא אני אומר בוא פשוט ניתן עוד אפשרויות. אז יונתן, אני רוצה שתזמין את החלק היצירתי שלך, אתה בן אדם מאוד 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 יצירתי. אני רוצה שתתחבר לחלק היצירתי שלך, אני רוצה שתיתן לחלק היצירתי שלך לבוא ככה עם כל הצבעים שלו. אנחנו צריכים את עזרתו. יש? מצוין. אז הגיע? מעולה. אז עכשיו שהחלק היצירתי כאן, אני רוצה שתבקש מהחלק היצירתי שיחשוב עכשיו על המון המון אפשרויות. עשרות אפשרויות. מאות אפשרויות. חלקם הגיוניות וחלקם טיפשיות לגמרי. סיור מוחות. מלא אפשרויות שיכולות לאפשר את אותו דבר, שיכולות לאפשר ליונתן לא לפספס את החיים, חיבור, להיות יותר טוב, בעל יותר טוב, אבא יותר טוב, יהודי יותר טוב, כל הדברים יותר טוב, חיבור, ממש, ממש לגעת בחיים, ותוך כדי שלא צריך לחוות את כל הכאבים המיותרים האלה, אלא רק במידה הנכונה, לדעת לעשות את ההפרדות, זה, אוקיי? בדיוק, אז תן החלק הזה פשוט להתחיל לעבוד, ואני רוצה עכשיו שתיכנס לטראנס מאוד מאוד עמוק עכשיו, בדיוק. אני אספור מ-5 עד 1, אני אגיע ל-1, אתה יכול להיכנס למקום יותר שקט, שבו החלק היצירתי יוכל לעבוד בעין מפרה, כמו מעבדה שלו לייצר את כל הדברים. 5. בדיוק. 4. אתה יכול להתחיל לתת לחלק היצירתי שלך לעבוד בזמן שאני אדבר איתם, חלק שלך ימשיך לעבוד ולמצוא המון המון אפשרויות שוב. ועוד רגע אני אחזור אליך. בעיד. אחרי שבחנת ועל את החלק המעיק, מה חיפשת? איזה חלק חיפשת? התחלנו עם החלק המעיק, שאלנו מה הכוונה, ומה הכוונה זה להמשיך. ניסיתי למצוא מה הכוונה וזה, לא הצלחתי, אז פתאום הוא אמר, אני לא חושב שזה זה, נראה לי שיש חלק אחר, חלק רגשן. אז עזרתי את זה, יכול שאני אחזור אליו, והתחלנו עם חלק רגשן. והחלק הרגשן, שאלתי אותו... חיבור בעל ים. בדיוק. ואז אמרתי לחלק הרגשן, יש לך אחלה, אחלה, אחלה כוונה. אבל ההתנהגות היא לא תמיד כל כך כיפית ולא תמיד טובה והכל. אז אולי היית רוצה עוד אפשרויות. אז עכשיו בעצם מה שאני רוצה... אני בעצם רוצה עכשיו להביא עוד התנהגויות. ומי מופעיל אותם? איזה חלק? בדיוק. עוד רגע אנחנו נגיע לזה. כרגע מי מייצר אותך, מי מייצר את ההתנהגויות החדשות? החלק היצירתי. הרי ליונתן יש חלק יצירתי. הוא יכול לחשוב על כל מיני רעיונות מעניינים ומוזרים. אז כל אדם אתה מוצא את הקטע המפריע לו, אתה אומר יש לך יצירתי? והחלק היצירתי, אם הבן אדם יגיד אין לי חלק יצירתי, אני אחשוב על כל מיני דברים שבהם הוא יצירתי. אם זה ילד בכדורגל, היום ילד בכיתה אמר לי, עשיתי לו את זה, אז הוא אמר לי, זה כמו בסקייט פארק, בסקייטבורג.
יש לך ככה, יש לך ככה. איך אתה חושב על תרגילים חדשים, אמרתי לו. אני אסתכל בסרטון, ואז אני חושב בעצמי, ואני מדבר עם חבר, יש מלא מלא רעיונות. אני חושב, לוקח את הרעיון שיש, ואני קצת מזיז אותו, ואני קצת מזה, ואני קצת ככה. אבל מה היה קורה אם זה היה ברמפה של 2 מטר, ולא ברמפה של 4 מטר? מצוין. יופי, אז קח את החלק היצירתי הזה, ותביא אותו לעזרת החלק הרגשן. כי החלק הרגשן לא חייב להיות יצירתי. החלק הרגשן, מה התפקיד שלו? להיות רגיש. אנחנו לא רוצים כרגע, הוא לא... אנחנו כרגע קוראים למשטרה, אנחנו כרגע קוראים לאומן. אנחנו כרגע קוראים לזה שעושה את הפליירים. זה לא חייב להיות המוזיקה, יש אחד שעושה מוזיקה ואחד שעושה אותו את הפליירים, זה לא אותו חלק. אז יש לנו כוונה, התנהגות. שמשמשות לאותה מטרה. עכשיו, מי יפעיל את זה? אתה תראה, אנחנו נחזור לחלק הרגשן, החלק הרגשן יפעיל את זה. החלק היצירתי יש לו רק תפקיד אחד. לעשות סיור מוחות ולהעמיד המון אפשרויות. אבל מי אחראי על הכוונה הזאת? לא היצירתי. החלק הרגשן. לכן הוא יהיה אמור להפעיל. היצירתי נכנס לנהל של הרגשן. הוא אומר הרגשן, אתה לא חייב להיות דווקא בלא לפספס את החיים. תן לי, יש לי המון המון רעיונות. הרגשן, תהיה יצירתי. אתה בעצם יצירתי. לא תהיה יצירתי. אני אתן לך עוד אפשרויות, ובוא נראה אחרי זה אם הרגשן יסכים לאמץ את האפשרויות או לא יאמץ. יסכים. הוא קובע אבל. וכמו שהמורה אצלך, נגיד הוא אומר, אין לי עוד אפשרויות, ואז אתה אומר לו, בוא נחשוב על הרבה אפשרויות שונות שיש לך, אבל בסוף מי צריך לעשות את האפשרויות האלה בכיתה? המורה, נכון? בפועל הוא צריך לעשות. אוקיי. יונתן, מה קורה? יש לו כמה דרכים. חלקם הגיוניים, חלקם לא. חלק אחד הוא אומר, פשוט תעשה מחסום, תעשה כמו מחיצה בינך לבין הסיטואציה. גם אם נגיד למדת משהו, נכנסת אליו, אוקיי, זהו, תעשה סטופ, עד כאן, תעשה מחסום. קרא את זה. לא רוצה לך להגיד לנו את הדרכים. יש לך את הדרכים בראש? אתה רואה אותם? תראה אותם בצורה יצירתית כזאת, תהיה יותר אפילו כזה. תהיה יצירתי ממש. תתחיל לשחק עם הצבעים, עם הצורות. עם רעיונות ששמעת שאנשים אמרו לך, עם דברים שקראת בספרים, עם דברים שהיית בסרטים, כל מיני אפשרויות. כמה אפשרויות יש לך כרגע? 3. 3. תן לי עוד 3. יותר יצירתי מזה. שימו לב, אני כרגע לא אחראי על טיב האפשרויות. אנחנו רק רוצים שיהיה לנו הרבה אפשרויות. בסדר? יש? כמה אפשרויות? 5. יאללה, אחרונה חביבה. עכשיו החלק היצירתי עובד. עכשיו תראו, אתם לא צריכים לעבוד. עדיין מה מטפלים פה? שוב פעם, יכול להיות שהוא ייתקע ועד אנחנו יכולים לעזור, אבל פה באמת אנחנו צריכים לתת לו ביטחון. זוכרים שדיברנו על ביטחון? ביטחון ביכולת שלו להיות יצירתי. מה אנחנו מרוויחים מזה שהדברים באים מתוך הבן אדם? שזה רעיונות שלו מבפנים. אבל ברגע שאנחנו אומרים לו תהיה חופשי, אז הוא לא תקוע באותן שתי אפשרויות שהוא תמיד מנסה כאלה. מתפרע. יש. יש, בדיוק. לא מתפרע קצת. יש. עכשיו אני רוצה שתעשה עוד אפשרות, וזה תוסיפו במחברת. תוסיף עוד אפשרות שבחיים לא תעשה. אבל גם אפשרות מגניבה. אפשרות שהיא הכי לא הגיונית, לא רק שהיא לא הגיונית, אפשרות שבחיים לא תעשה אותה, אבל היא עדיין אפשרות. כי זה הקטע, זה רק אפשרויות. יש. יש לנו 7? 6+1, יש לנו שבוע שלם, צ'אבס. יופי. עכשיו שתחשוב על כל הדברים האלה, נרמה שעכשיו הייתי רוצה להזמין בחברת החלק הרגשן. עם הצבע של הוורוד והזהב. אני רוצה שהחלק הרגשן יעבור על כל האפשרויות. ויחשוב איזה אפשרויות מתאימות לו. מה בא לו לנסות השבוע? רק שבוע אחד. זה לא לנצח. מה בא לו מכל 7 האפשרויות האלה? מה בא לחלק היצירתי, הרגשן? עם מה הוא היה רוצה להתחבר ולנסות את האפשרויות? איזה אפשרויות היה רוצה לזה? אפשרות אחת. אפשרות אחת? איזה אפשרות? שלפני שנכנסים לימוד מסוים או... אתה יודע שאתה הולך לקבל איזו תוכנה חדשה, לדעת
בדיוק את המקום שלך, איפה אתה נמצא, מה המעלות שלך לגבי אותה סיטואציה, ובעצם ליצור לעצמך כמו מקום טוב, טוב לי איפה שאני ואני מרוצה, וגם אם נגיד עכשיו אני אשמע משהו לא טוב או איזה דבר שמתנגש עם אמונה שלי, זה לא יפריע לי, זה לא יפתיע אותי. לא יפתיע אותך. למה? כי מראש? כי מראש אני מוכן אליך. ואני יודע שיש דברים שסותרים. מראש נכנסת לשם בגלל זה. מה זה? נכנסת מראש למקום סותר. כן, אבל נכנסתי עם סוג של מגן. מגן. מגן אברהם. אז מה זה המגן הזה? אתה יכול גם לדמיין אותו? כן. יופי. בוא תדמיין את המגן הזה. ואיך החלק הרגשן מגיש עכשיו עם המגן הזה? מרגיש בטוח יותר. מרגיש בטוח יותר. יפה. עכשיו אני שואל האם החלק הרגשן מוכן לקחת את המגן הזה לשבוע נקרא. ולראות אם באמת הוא משנה את הדברים. ואם הוא מסכים, עכשיו תקשיבי טוב, האם הוא מסכים לוותר השבוע על הרגשנות יתר ועל המועקה וכל הזה, לטובת המגן הזה. האם זה עדיין ישרת את המטרה של לא לפספס את החיים, חיבור ולהיות יותר טוב? כן. אפילו אולי אפילו עוד יותר טוב? מרגיש? מרגיש טוב מאוד. מצוין. סתם אתה לא מחייך? סתם אני טועה. יש עוד איזה משהו ספק או לא? לא, אין ספק. אוקיי, רגע, תהיה שמעת את זה עדיין. יופי. אם היה ספק, פשוט היינו אומרים עוד חלק. נגיד היה חלק שאומר, אני לא אוהב את זה. מצוין. שלום, איך קוראים לך? מה הכוונה החיובית שלך? מה אתה רוצה להשיג? האם אתה מבין שיש פער בין מה שאתה רוצה להשיג ובין מה שאתה משיג? האם היית רוצה עוד אפשרויות? חלק יצירתי, תביא עוד אפשרויות. האם אתה רוצה לנסות התנהגות חדשה? בוא נראה. מה שעכשיו אני רוצה זה לבדוק מה שלום. אז בקיצור אתה לקחת על עצמך. מצוין. לקח על עצמו. וחלק לקח על עצמו. לקח על עצמו את ההתנהגות החדשה. יופי. עכשיו אני רק רוצה לבדוק מה קורה עם המעיק. כי מכיוון שהתחלנו עם המעיק, בואו נראה מה קורה עם המעיק. בואו תחזור למעיק. האם המעיק מרוצה? גם טוב זה? או שהוא גם קיבל פתרון? אחרי שאני לובש עליי את החליפת מגן הזאת, אז... אז אחרי שאתה לובש עליך את החליפת מגן הזאת, אז גם החלק המעיק מקבל מענה. מצוין. יפה מאוד. אז עכשיו אני כבר קצת יוצא מהטכניקה הזאת, ואני רוצה לשאול, ככה, באוטומט, מה הולך לי, מה הצד הקטן שאתה הולך לעשות אחרת, היום, מחר, מחרתיים, בהתאם לכל התהליכים האלה שהגוף שלך והנפש שלך והרוח שלך? צעד אחד קטן שאתה הולך לעשות. לקחת דף העת וליצור לעצמי את החליפת מגן הזאת, עם מה היא בנויה, לכתוב את הדברים, מה יש לי, מה אני שמח בהם, מה המקום הטוב שבי. עכשיו תראו, אני לא אין לי מושג מה הוא מדבר, אני חייב להגיד לכם, אבל זה יונתן, בסדר? הוא מאוד מאוד יצירתי, הוא עם המון כוחות. לחשוב כאילו שאני הולך עכשיו להגיד לו מה לעשות וזה וזה וזה, זה המון המון עבודה עליי. הנה, זה ממש מגניב, שאלתי אותו, לא היה לי שום מושג מה להגיד. הוא יכול גם להגיד לי, קח את פחית קולה ולהגיד לעצמי, קולה טובה. אבל לא, הוא ייקח דף, הוא יעשה את החליפת מגן, מה היא מורכבת, בחור יסודי. בסדר, זה יונתן שלנו. אז יש את החליפה, אז יש לך את זה. יש לך בראש מה אתה הולך לעשות בפועל, למעשה. עכשיו שאתה חושב על זה שאתה הולך למעשה, איך זה מרגיש? על הזמן. שמח? מאוד. יופי.
תנו לו חיר כפיים. תעיר אותו, עבד אותו, עבד אותו. מה? תעיר אותו עכשיו. אז אני אזכור עד שלוש. שלוש, לאט לאט עשיתם עמידות רגילה. אחת. אתה חוזר קצת לפה. שתיים. אתה חוזר, מצוין. שלוש. אתה חוזר למודעות רגילה. ולפני שאתה חוזר למודעות רגילה, מה הייתה השאלה? אני צריך להגיד לו, תן איזה משפט חיזוק. אז בדיוק. בוא נניח. תאר לעצמך שבעוד שבוע, שבועיים, שלושה ימים, פתאום אתה קצת תחלש. איזה משפט אתה תגיד לעצמך שיעזור לך? זה חיסון, נכון? אז אמרנו פה, הוספתי כמה דברים. הוספתי צעד אחד ממעשי, נכון? וחיסון, מה תגיד לעצמך? בוא נניח שתהיה נפילה, כי לכולם יש נפילות. שפתאום תהיה מועקה, ופתאום זה יתחיל ככה. נכון, הרבה פעמים אנשים יגידו, הטיפול לא עבד, אז הם הורסים את הכל. מה אתה תגיד לעצמך עכשיו, כשאתה מחובר לרגש הזה, ואתה יודע את כל התהליך עכשיו שעברת, ואת החליפת מגן ואת הכל? מה תגיד לעצמך? תגיד, נפלת. אז שוב פעם פתאום התחיל המועקה ככה על איזה קצת. אתה מוגן. אתה מוגן. אותה אחרי זה. איך אתה מרגיש? אני מרגיש טוב, אני גם מנסה להגן את זה עכשיו עם איזה מנגינה חזקה שאני אוהב. מעולה. אז מוגן פלוס מנגינה. מוגן ומעוגן. מוגן מעוגן עם מנגינה. מעוגן ומנוגן. מעוגן ומנוגן. מעוגן ומנוגן. יופי. מצוין. יופי, מעוגן ומנוגן ו... יופי. אתה יכול לצאת? בוקר טוב. שלום. יונתן, עכשיו אני רק עושה בדיקה קטנה. איך היה? וואו, היה כיף. יראה, יונתן הוא סוגסטבילי קצת. וזה... זה אומר שהוא זורם. כשעובדים איתו בדמיון מודרח, כשעובדים איתו ככה, הוא זורם לא כל המטופלים כאלה. אז אם יוצא לכם אחד שהוא קצת יותר נוקשה, לא נורא, אבל התרגיל הזה מדהים, הוא עובד עם רוב האנשים. ועם יונתן סמי תענוג לעבוד, כי היצירתיות הפנימית שלו היא פשוט תענוג. חבל שאין סרט. חבל שאני לא יכול להכניס איזה USB ולהוציא את זה עכשיו. כי זה היה מדהים. חשבתי שאלה שנייה אחת, רק לשאול לך, תראו, עשיתי לו עוגן רק לשני המדוק. אני רוצה לך לחשוב רגע על איזה משהו אחד כזה שיכול לקרות בעתיד. תאר לעצמך שיהיה איזה משהו, איזה מועקה, איזה פה, איזה שם, אתה יכול לחשוב על זה? בדיוק, מה שאתה חושב על זה? בדיוק, מה קורה עכשיו? ראש בחליפת מגן, שומע את השיר. הכל בסדר, מעולה, זה. לא אכפת לי כל כך הדיבורים ברגע שראיתי את המצב הרגשי הזה. אוקיי, עכשיו אני עושה בעבוע לעבר, בעבוע לעבר. תאר לעצמך שלפני, מתי הפעם האחרונה שזה קרה לך שהייתם במועקה וזה? תן לי שתי פעמים. אתמול. אתמול ו? שלושה חודשים. מצוין. ותן לי פעם מהעבר הרחוק. עשר שנים. אז מתי יש לנו? אתמול? שלושה חודשים? 10 שנים. יופי. הכל ביחד. אז בוא תחשוב רגע שנגיד אתמול, תאר לעצמך שהיית בא אתמול והיה לך את המועקה והיה לך את הדבר הזה. היום הזה מתאים לי. איך? מוגן. מוגן. יפה מאוד. עכשיו אתה שתחזור אחורה בקו הזמן ותוך כדי יש לך עוד בקו הזמן, תחזור לפני שלושה חודשים, לפני שלושה חודשים, פתאום את מה שהיה עד לפני שלושה חודשים נכנס את הדבר הזה, ותאר לעצמך שהיה את הדבר הזה. גם. מוגן? כן. מנגינה? כן. מוגן, מעוגן ומנוגן? כן. יופי, תחזור אחורה 10 שנים, לפני שידעת מה זה NLP, לפני שידעת מה זה תובנות, לפני שידעת מה זה פתח תקווה, סתם אולי תמיד פתח תקווה. אתה חוזר אחורה, כן, ושוב פעם. מעוגן, מעוגן, מעוגן. מעוגן, מעוגן ומנוגן. זה חוטף שם אגרוף ריחי, מעיף לך את החליפה. ואני לבד לגמרי. לבד לגמרי. אז שמה, זה לא, ראיתם, העוגן עשה טוב, אבל היה לפני 10 שנים.
אז כנראה שאנחנו, אני רק אנסה עוד משהו אחד קטן, ואם לא, אנחנו נטפל ב... ננקה את ההיסטוריה הזו בפעם אחרת. מה אתה צריך? אבל זה בזה. מה אתה צריך ככה? שלמרות שמעיפים לך את החליפה, בכל זאת אתה צריך להתמודד עם זה. למרות שאתה לבד שם. מה היית צריך? שאם אתה עכשיו שולח את זה לשם, זה משנה את זה עכשיו. לדבר עם מישהו. לדבר עם מישהו. אני מזמין אותך לדבר עם יונתן של העתיד. בדיוק. אתה עכשיו שמה, אתה יותר קטן ב-10 שנים, אוקיי? ואתה מדבר עם יונתן של העתיד. אתה לבד, אבל יונתן של העתיד תמיד איתך. וכשאתה חושב על יונתן של העתיד ועל החליפה, אז מה מרגיש? תן לדברים ככה לעבור איזשהו עיבוד בתת מודע, ככה איזשהו דרך, אני רגע אדבר איתם, אתן ככה לדרך ואני אעיר אותך ביחוד איזה דקה, בסדר? אני מקשיב, מה הוא עושה? מצוין. אז לא? שהוא יקום, הוא נראה לדבר את קליה. חבר'ה, אנחנו צריכים לסיים, אבל לפני כן בינתיים שהוא שם, השאלות? כן. אם הוא ממש עובר לפני 10 שנים זה לא עבר, זאת אומרת ששמע ליבת הבעיה, שמע קהילה הבעיה. שמע יכול להיות שצריך, יכול להיות שצריך להתחיל עוד קודם. זה היסוד של הבעיה שם. יכולתי לעשות לו עכשיו קו זמן ויכול... אבל פשוט נתתי לו מה הוא היה צריך, הוא אמר לי מה הוא היה צריך. הוא אמר לי מה, שאלתי אותו... שאלתי אותו, מה היית צריך ככה שלמרות שאתה שם, ואיפה לך את החבר, אז מה הוא אמר? שתדבר עם מישהו. למה? כי הוא אמר, הייתי לבד. הייתי לבד, הוא אומר, עכשיו, אני לא יודע להעביר לו מישהו עכשיו שידבר איתו, אבל תמיד אפשר לדבר עם ה... אישות. נכון, מי שאתה בעתיד, או מי שאתה בעבר, או הקדוש ברוך הוא, נכון? כאילו, יש משהו ש... שוב פעם, זה היה עם ניחוש שלי, כזה. אבל משהו שונה, נוכל אמר, לפני 10 שנים אני מוגן, לפני אלן פי, הוא אמר, אני חוטף. 10 שנים זה לפני אלן פי. לא, לא, 10 שנים חוטף. לא, לא, הוא לא אמר 10 שנים אני מוגן, לא. היה לו סיטואציה אתמול. לפני 10 שנים. לפני 3 חודשים, וזה עבד טוב, החליפת מגן עבדה מעולה, אבל לפני 10 שנים... הסיטואציה לפני 10 שנים שלא עבד. לפני 10 שנים לא הייתה לו חליפה כמו שיש לו היום. כמו שיש לו, אבל גם החליפה לא עוזרת, כי החליפה לא מספיק, גם צריך לדבר עם מישהו. זה חליפה, נכון? פלוס לדבר עם מישהו. החליפה היא טובה, אבל היא לא עושה את כל הסיפור. יש לנו שני משאבים. לא ידענו אותם, אבל עכשיו יש לנו אותם. יופי, יונתן, אתה יכול לאט לאט לצאת. לאט לאט לצאת, כי נגמר לנו השיעור, ואנחנו חייבים את זה, וערבים, רק שנייה, חכה שנייה אחת, רגע, אל תסיק רגע לא לתקצצה, כי לא נגמר, חבר'ה, גם כשאני אומר לו, תבינו, גם כשאני אומר לו, מהר מהר והכל והכל, אני כל הזמן איתו ובודק שהוא באמת יוצא. לאט לאט, תראו איפה הוא היה. עזר אלינו. עזר אלינו. הגומל, הגומל, 10 שנים. נראה את הזמן הכרת אותו. יותר מדג. וואו, זה נראה איש הנראה הרבה יותר מדג. זה נובר, זה נובר, זה נובר. חזרת אלינו. אוקיי. שק שנייה, רגע, לא, חבר'ה לא, הכל אתם צודקים, אבל אתם לא סיימנו. הוא עדיין פתוח. אנחנו צריכים לסגור את זה. מה, פרח לא איזה פי? תגיד לנו קצת מה שואה. כן, נגמרה הרבה. נגמרה הפרמה, נגמרה הרבה. זה היה קצת לפעמים מפחיד לחדור לתוך הפחד, לתוך המועקה, אבל איך שאתה עושה את ה... גם אני אחרי? בנרת הזמן הזאתי, פתאום אתה מגלה שדווקא בתוך המועקה הזאת. תספור עשרים, תראה מה אתה עשית. תראה לי שוב, אני חושב שהייתי צריך למוסות. אולי ככה זה לא מניע.
יש כוח. יאללה. ושלום. יאללה. יש כוח. שבוע הבא, שבוע אחרון.